שלום חברים, צביקה כאן, והיום אני ואתם הולכים לאחד המקומות, אני חושב, הכי מעניינים והכי חדשניים שאני מכיר. מה שאתם רואים ממש מאחוריי זה 3DNY, וזה למעשה, אני חושב, וואו, אולי הבירה של עולם ההדפסה בתלת ממד בישראל. יש פה המון מדפסות שמדפיסות בתלת ממד, מודלים ענקיים וסופר מעניינים. אפשר להגיע לפה גם כדי לראות את המודלים האלו, ואני היום הולך לעשות סיור איתכם פה בחנות, להראות לכם בדיוק איך הם נראים, ואנחנו הולכים גם לחלק לכם מודל ענק במתנה, אז תישארו איתנו כי זה יכול להיות מגניב. בואו ניכנס פנימה. אז הנה אנחנו בתוך 3DNY, ואני כבר רוצה להכיר לכם את חברי הטוב, יקיר. מה שלומך, יקיר? מה שלומך, צביקה? יופי, מעולה. אז אני רוצה קודם כל לספר לכם על המקום. 3DNY, אתם כבר רואים, יש פה מיליון מודלים בתלת ממד. יקיר מאוד אוהב להדפיס דברים חדשים, הוא כל הזמן מחפש דברים באינטרנט, דברים שהוא בעצמו כבר אפילו בנה, מודלים שהוא בעצמו בנה, והוא יצר פה את אחד המקומות הכי מעניינים באזור השרון. אני הולך כבר לעשות לכם ספוילר, אחד מכם הולך לקבל מודל תלת ממדי מדהים שאנחנו יצרנו פה ביחד, ולמעשה אני שם לכם את הכתובת של המקום בתיאור של הסרטון למטה, והראשון שיגיע לפה יזכה לקבל את המודל הזה חינם, no כסף, אפס, רק תבואו, ובאופן כללי יש פה הרבה מודלים, אז גם אם אתם לא ראשונים, אתם תוכלו לראות הרבה מאוד דברים שיקיר בנה, ואני גם לאורך הזמן גם ביקרתי פה ולקחתי לו אותם, אבל לפני שאנחנו נכנסים למודלים שאני לקחתי לך, בוא תספר לנו, יקיר, מה זה אומר מדפסות לתמימד? כמה מדפסות יש לך פה? במקום הזה יש מעל 10 דגמים של מדפסות. יש בעצם, כל המדפסות האלה מתחלקות לשתי טכנולוגיות. יש את הטכנולוגיה היותר פשוטה, שמקבלת סליל פלסטיק, כמו שניתן לראות פה מאחורה. ויש את הטכנולוגיה של הנוזל, מוכרת כ-DLP או SLA, שבה בעצם אנחנו יכולים לייצר מודלים שהם מאוד מאוד קטנים, עם פרטים מאוד קטנים. אפילו ניתן לייצר תכשיטים על ידי הדפסת מודל משאהבה במכונות האלה, ואחר כך לוקחים את זה לבית יציקה. ככה בעצם מייצרים תכשיט, יש פה גם דוגמאות לראות. מדהים. אז מה שאני גם רוצה להגיד זה שבדיוק מאחוריכם יש את כל המדפסות האלו, ואם תשמעו טוב, אתם גם תשמעו אותם פה ברקע, והם עכשיו פשוט מדפיסות, כמעט כל המכונות פה עכשיו מדפיסות, זה מחזה מדהים לראות את הדבר הזה, כי חלק מהמודלים כבר לקראת סיום וחלק באמת רק בהתחלה שלהם, והראית לי ממש תכשיט, איך נראה תכשיט, זאת אומרת, אתה יכול להדפיס פה משאהבה תכשיט שאהבה, ואחרי זה ללכת איתו לבית יציקה ולהפוך את זה למשהו אמיתי, זאת אומרת, אתה יכול להיות ממש מישהו שמייצר תכשיטים מהבית שלך. נכון מאוד, מקובל היום לייצר תכשיטים עם מדפסות יותר תעשייתיות, יש איזשהו שם רע למדפסות השולחניות שמדפיסות בשאהבה, אבל לנו יש מכונות מיוחדות עם חומרים שעובדים מצוין בתהליך היציקה. זאת אומרת שלמעשה אפשר לייצר את התכשיט מההתחלה ועד הסוף. מדהים. כל תכשיט שרוצים. עכשיו, לא רק תכשיטים, יש פה ערימות של מודלים. זאת אומרת, אם אתם באמת תבואו לפה ממודלים ענקיים שיקיר את פיס, עד למודלים קטנטנים, והנה אנחנו רואים פה כבר עכשיו את הטבעות האלו שהם משאהבה. נכון, פה אפשר לראות טבעת שאהבה, אני לא יודעת כמה רואים את זה מרחוק, אבל זאת למשל טבעת שאהבה. שהיא עדיין עם כל הלכלוך שמסיים שצריך נקות, וזאת הבת אחרי שהיא עברה תהליך יציקה, מכסף אמיתי במקרה הזה, לפני שיבוץ האבנים, אבל תכשיט לכל דבר. זאת אומרת, אני יכול עכשיו להמציא תכשיטים בבית שלי, ואז ללכת וממש ליצוק את זה ולהפוך את זה למציאות. נכון. בלי להשקיע יותר מדי, כי החומרים האלו מאוד זולים. ואם כבר מדברים על חומרים, יש פה מגוון עצום של חומרים. אני פה כבר איזה שעה, ואנשים נכנסים לפה ואומרים, אני צריך צבע טיפה יותר כעת, טיפה יותר... ואתם יכולים לראות פה את כל הגוונים של הצבעים בערך שאני אי פעם ראיתי, להחליט שזה הצבע שמתאים לכם, ולצאת עם הצבע הזה, והמחירים ממש ממש משתלמים. אני אישית מבקר פה כבר כמעט כל חודש, לפחות פעם אחת, א', לקחת לו מודלים, זה אחד התחביבים הכי... הכי גדולים שלי. יש לי פה את פינת צביקה. כן. מודלים שאני מכין לו לקחת. ב' לתת לו הצעות למודלים, למרות שהוא מצליח למצוא דברים הרבה יותר מעניינים. יש שם פטיש, ראיתי נכון? את הפטיש של תורת פסת פה? וואו. אוקיי, אז שימו לב, זה מסוג התחביבים של אנשים שעוסקים כמה זה יקב לך? במדפסת תלת ממד. ובאמת, אנחנו קודם כל מזמינים אתכם להגיע לפה.
אני חושב שאתם תיהנו מכל המבחר של הדברים שאתם תראו במקום הזה, ואם לא, אתם מוזמנים לקחת את הפטיש הזה, וכן. וגם, המודל מחכה לכם. הראשון שרואה את הסרט הזה, לא משנה מתי אתם רואים את הסרט הזה, תבואו לפה, תראו את המודלים, ואם אתם באמת הראשונים, אתם תקבלו את המודל הענק הזה מתנה, אני אתן לכם ככה שתראו איך אנחנו מדפיסים אותו עכשיו, בזמן שאני מדבר. אז זהו, עוד דבר אחד שאני חייב להוסיף, יקיר הפך להיות סוג של מומחה בעולם ההדפסה בתת ממד, אני בא אליו עם כל הדילמות שלי, בין אם זה דברים שאני פשוט נתקעתי איתם, המדפסת שלי לא מדפיסה כמו שצריך, אני לא מרגיש שהמודלים נדבקים כמו שצריך, יש לו פטנטים להכל, בגלל שהוא מדפיס כל היום, והוא באמת הביא לי כמה הדברים וכמה מהשיטות שלו, ואני מצליח להדפיס היום בצורה מצוינת רק בזכותו. עוד משהו שאתה רוצה להוסיף יקיר לכל הצופים שלנו, שעכשיו מתעסקים בתת ממד, אני שם לכם את כל הפרטים, איך להגיע למקום הזה כמובן בתיאור של הסרטון פה למטה, מילים אחרונות. כן, אני מאוד מאוד ממליץ לכל מי שמתעניין בתחום, עוסק בתחום, בין אם הוא ותיק, בין אם הוא מתחיל, להגיע לכאן באמת נטו לראות כל מיני דברים, בטוח יש לי מה לחדש לכם. יש המון סוגי חומרים שלא מכירים, שיטות הדפסה, שיטות הדבקה לבסיס של המכונה, כל מיני אביזרים שאתם לא בטוח שאתם מכירים, טיפים של מנצחים, דברים שבאמת באמת עוזרים למשתמשים, גם אם הם חושבים שהם יודעים כבר הכל. ואני חשבתי שאני יודע הכל, ואני אומר לכם, יחס לבן אדם הזה, אני לא יודע כלום. אז זהו, אני שם לכם, אני הבטחתי להכיר שאני אעשה איתו עוד סרטון, על המדפסת המיוחדת פה שמדפיסה DLP, שזה למעשה השאבה שהראית מקודם, אז אם אתם רואים את הסרטון הזה באיחור, יכול להיות שהסרטון השני כבר יצא, ואני שם לכם ממש פה לידי כפתור שאתם תוכלו ללחוץ עליו, כדי להגיע לסרטון השני שבו אני ויקיר נדגים לכם את ה-DLP, שזו טכנולוגיה פשוט מטורפת, ותודה רבה לכם על זה שצפיתם, אני הייתי צביקה, אנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים, זה היה יקיר, וזה 3DNY, יאללה, נתראות, ביי.